מה השם שלך? צחי. צחי? מעניין, זה קצת שם של גולנצ'יק. מי שמתבלבל עם צחי, יש לו איתו חשבון. אתה כבר אשראי, בסקטור חגיגות. פותח את הבוקר ב-20 קילומטר. 20 קילומטר? איזה קילומטר? תקשיבו, ב5-7 עולה על איילון. אחרי שרץ בטבע, עוד מרתון. כל העסקית גועשת, משהו פה קורה פה, מישהו מתקדם פה, הנה הנדל"ן באים. בסוף הזה עונה רק למי שבא לו, ראש מערך הולך להיות פנומנלי. בעסקית היה כיף לא נורמלי, לא נורמלי, תהיה ריאלי. צחי, אנחנו מתפוצצים ב-10, 9, 8, 3, 1